המדד. לפני כ4 שנים היה נדמה שהנה עוד רגע זה קורה. ישראל תאשר מהלך לגליזציה של קנאביס ותצטרף למדינות בכל רחבי העולם שממצות את הפוטנציאל הכלכלי מהקנאביס וגם לא רודפות יותר אחר משתמשים. אבל הממשלה הפריטטית התפרקה, ההבטחות נשכחו, התעשייה שפורחת מעבר לים, פה היא מדשדשת. אנחנו רוצים לעסוק בעניין הזה עם אלי לוי, הוא יועץ, הוא מומחה בתחום הקנאביס הרפואי. שלום אלי. שלום רב, מה שלומך רועי? אני בטוב, אני מקווה שגם אתה. ספר, באמת, זה היה נדמה אז בממשלה של גנץ ושל נתניהו, כל אחד מינה חבר כנסת, רם שפע מפה, שרן השכל מפה, וכבר כמעט ברחנו על המוגמר. איך זה נראה היום? משהו התקדם בכלל? בוא נעשה רגע, דיברת על היה, אז בוא רגע נשים את זה בפרקי זמן. בשנת 2022 גלעד ארדן חתם על הדפליליזציה, שזה בעצם אומר אי הפללה עד 15 גרם לאדם שצורך קנאביס. זה כבר לא פלילי, זו עבירה מנהלית אם הוא מסתובב עם זה מחוץ לביתו, והוא עלול לחטוף קנס אם הוא ישתמש בזה בחוץ. הקנס הוא 500 שקלים על נסיעה ו1,000 שקלים עבור שימוש בקנאביס במרחב ציבורי. אנחנו יודעים שהיה איזשהו כנס מאוד יפה, וביבי עלה בכנס ואמר, אם אתם אוהבים את הצמח, התחלנו באי הפללה, עשינו את השלב הראשון, ובקרוב גם יבואו עוד שלבים. עכשיו, במקביל לזה, המשיכו חברי הכנסת, שרן השכל שהזכרת אותה, ציינת אותה, בוועדות הבריאות, והמשיכה מול משרד הבריאות במנגנון של לטפל בנושא של קנאביס. אלי, איפה זה עומד היום? אנחנו מתקרבים לסוף 2024, איפה זה עומד עכשיו? אתה הזמנת אותי כמומחה, אני רוצה לספר לך על זה כאזרח, אוקיי? הדבר הראשון, זה אני אזרח שומר חוק, עשיתי צבא, את כל המילואים שלי כמו שנדרשתי, אני חושב ששילמתי כמה מיליוני ש"ח לקופת המדינה כמיסים, ובשמחה על כל שקל. הילדים שלי ביחידות מובחרות שרתו, אחד מילדי הבית שלנו לצערי הרב, הבן של בת זוגתי, נהרג במלחמת צוק איתן, וגם לזכרו עמותת מעלה שאותה אני מנהל, שעוסקת בנושא של טיפול בהלומי קרב ופצועים בכל הנושא של קנאביס רפואי. ואני חושב שכאזרח, אם אמרו לי שמותר לי עד 15 גרם לשאת, להיות איתם, שזה בסדר, שזה לא פלילי, אז עכשיו נשאלת השאלה מאיפה מגיעים אליי 15 גרם האלה, האם הם צונחים אליי מהירח ומהשמיים, או האם אני מגדל אותם, יכול להיות שיהיה מותר לי לרכוש אותם. עכשיו אני לרגע אחד רוצה לעשות פוז ולהפסיק לדבר כאזרח, ולדבר כמו שהזמנת אותי כיועץ. ופה אני רוצה לשאול אותך, יש היום במדינת ישראל, היה סקר שנערך כבר בשנת 2017 על ידי המדען הראשי בישראל, שהציג שלפחות כ-20% מהאוכלוסייה בישראל העידו שהם צרכו קנאביס. ואני בטוח שהמספרים אז גדלו לאור המדיקליזציה שהייתה והרחבה של מטופלים ורישיונות. ואני שואל את עצמי, כאילו, יש מנגד חברות שהשקיעו הון, תועפות, ישראלים כמוני כמוך, כאלה שעכשיו נלחמו בקרב, שסיפקו לאנשים המון תרומות והרבה סייעו לקהילה, כמו הרבה מאוד חברות ישראליות. חלק מהם נפגעו, אנחנו יודעים על החווה שנפגעה בדרום. אלי, אנחנו חייבים ברשותך להתקדם, אנחנו תוכנית כלכלית. אתה יכול לעזור לי? אז אני מדבר על כלכלית, כלכלית אני שואל אותך. לא, תן לי לשאול שאלות ותנסה לענות תשובות. אלי, תנסה להסביר לנו על כמה כסף ישראל מבטרת פה כשהיא לא הולכת למהלך גורף יותר של לגליזציה. אנחנו רואים מה קורה בעולם, אנחנו רואים מה קורה בקולורדו, אנחנו רואים מה קורה בקליפורניה. זה עסקי ענק, למה אנחנו לא עושים מזה כסף? זאת בדיוק הנקודה שאני רציתי לגעת בה עכשיו, שזה אומר שיש מצד אחד חברות, שהחברות האלה מושקעות בהון רב, והן נמצאות פה ומייצרות קנאביס בצורה מאוד מצומצמת לקהל מאוד קטן של מטופלים, הן בקושי נושאות בנטל, השוק הישראלי מתרסק כלכלית. אנחנו רואים כל פעם על חברות שנסגרות, אנחנו רואים כל מיני דברים שנעשים מצד משרד הבריאות לצמצם את הענף הזה, ומצד שני הרבה ישראלים רוכשים קנאביס בשוק החופשי.
האם לא כדאי לשלב בין הדברים האלה ולאפשר לאותם הישראלים שצורכים קנאביס, לקבל את הקנאביס מאותן החברות שהורשו על ידי המדינה, ובעצם לצרוך אותו בצורה, לאו דווקא אם אני חולה. אל תשלחו אותי לפסיכיאטר להגדיר את עצמי כפוסט-טראומטי, אל תשלחו אותי לרופא כאב להגדיר את עצמי כחולה כאב. אם אני צורך קנאביס, וזה מותר לי לפי המדינה, אני חושב שזה לגיטימי שאני ארכוש את זה מעסק מוסדר במדינת ישראל, שהוא מפוקח, זה נראה לי הדבר הכי לגיטימי, או לחילופין, אם אני אגדל את הקנאביס בביתי שלי, לצריכה אישית שלי, אז זה גם כן יכול לסייע בזה שזה יעודד את כל התעשייה עצמה. אני חושב שחבל שהכסף הזה זולג, אנחנו מדברים על 2 ביליון שקל שבארצות הברית הצליחו לעשות מיסוי של קנאביס. 2 מיליארד, כן. בכל העולם, בכל המדינות הנאורות בעולם, אנחנו רואים שהקנאביס תופס תאוצה. אלי, אני כן רוצה עוד שאלה אחת קצרה, באמת בזמן שנותר לנו. אתה הזכרת את סוגיית הפוסט-טראומה. פותח רגע סוגריים לקראת סיום. יש ויכוח גדול על קנאביס לטיפול בחיילים, באזרחים פוסט-טראומטיים. תן לנו את העמדה המקצועית שלך, ואתה מומחה. במשך 5 שנים ליווינו מעל, לדעתי, 2,500 אנשים שסובלים מפוסט-טראומה, בכל מיני היבטים וכל מיני הקשרים וכל מיני תהליכים, ואני יכול להגיד לך בוודאות שהקנאביס מאוד מאוד מסייע לפוסט-טראומה, הוא מפחית את התסמינים. עכשיו, זה נכון שהוא עלול לפגוע בכל מיני דברים אצל אנשים בשימוש לא נכון, כמו למשל זיכרון ודברים כאלה. יש עוד כל מיני דברים, אני לא רוצה לגעת בדיוק. למה הממסד הרפואי הפסיכיאטרי כל כך מתנגד? אני אגיד לך, לדעתי מה שקורה פה, זה לא נעים להגיד את זה, ב7 לאוקטובר, מה שקרה, נהיה איזשהו סוג של אקזיט לבריאות הנפש. המון ישראלים, אומרים אולי 60% אפילו מסך הישראלים, פרופסור מודי לעד אומר אולי 60% מסך הישראלים בפוסט-טראומה, ומה שקרה זה שכולם תחשוב, זה ניצולי נובה, קיבוצניקים, חבר'ה צעירים, כשהם באו לתת להם את כל התרופות שיש להם תופעות לוואי מאוד מאוד מסוכנות, אז הם אמרו לו, תודה, אנחנו רוצים קנאביס, אנחנו גם ככה משתמשים, זה עושה לנו טוב, תנו לנו רק את הקנאביס, הם לא אהבו את זה בכלל. השלב הראשון שהיה, זה יצאו ממסמך עמדה ישר בחודש אוגוסט, והם אמרו, זה לא טוב קנאביס בהתחלה, קנאביס כדאי לתת אותו בהמשך, כמו שכתוב בנוהל, ואז אחרי שנה הם באו בהצהרה ואמרו, לא, קנאביס לא טוב להמשך, וזה בעיה, כי תקשיב, אני ראיתי הרבה אנשים עם פוסט-טראומה שצורכים קנאביס רפואי וחוזרים פשוט להתנהל בשגרה. עכשיו, אלי, אנחנו נצטרך להסתפק בדברים האלו. אלי לוי, מומחה, יועץ בתחום הקנאביס הרפואי. אלי, תודה רבה על השיחה. תודה רבה לך, רועי.